יואב, סיימנו לאכול ארוחת בוקר. בוא נראה מה המורה שלחה לנו היום. כן, מה יש היום, אמא? תראה יואב, המורה שלחה לנו 2 פעילויות לבחור. אפשר להכין חותמות מרקות או להכין צורות מבצק מלח. חותמות! אני רוצה לראות מה יוצא! מצוין! בוא נלך למטבח, נראה איזה ירקות יש לנו במקרר. בוא נראה מה יש לנו פה. יש לנו פלפל, תפוח אדמה, גזר. פותחים מתפוח אדמה? יאללה! יואב, תקשיב. קודם אני חותכת את תפוח האדמה ל2. אחר כך נייבש תפוח אדמה. אחר כך אנחנו שמים צבע גואש בצלחות. ובסוף, טובלים תפוח אדמה בצבע ומדפיסים על הנייר. וואו, זה נשמע כיף! ככה, חותכים את תפוח האדמה ל2. עכשיו מנגבים טוב טוב. כשזה יבש, הצבע נדבק טוב יותר. מוכן יואב? בוא ננקה אותם יפה. כן, אמא, אני מוכן. כל הכבוד יואבי. אמא, בואי נשים גואש, הגיע הזמן. ועכשיו טובלים לוחצים חזק בצבע. וואו, זה מגניב. וואו יואב, תראה איזו צורה יצא לנו. תודה אמא, הייתה פעילות מאוד מעניינת.